ערב טוב לכולן, אנחנו יום שלישי בערב במקום יום רביעי, אנחנו ערב יום כיפור, מתרגשות לקראת היום הגדול ורוצות לעשות ניגונים שיכניסו אותנו לאווירה המתאימה ויתנו לנו את הכיוון ויתנו לנו את הטעם ואת ההתרגשות לקראת יום הכיפורים. בוא נתחיל עם משהו עליז, דרכך אלוקינו. דרכך צרודה לשם שינוי. היה לי כמה שבועות שהייתי קצת יותר צלולה, ועכשיו אני שוב צרודה. אתם צריכות לשיר. אי אפשר לשיר ביחד בזום, אבל כל אחת לעצמה יכולה ומוזמנת ומקווה שאתם שרות. זהו, זה אחד מהניגונים ששרים בליל יום כיפור. יש הרבה ניגונים מאוד מוכרים ומאוד אהובים ששרים אותם דווקא ביום הנפלא הזה. זה יום כל כך גדול. של קשר של אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הרב גינזבורג סידר את את הניגונים של יום כיפור בתור סדרה של 10 ניגונים. אבל יש עוד ניגונים גם כן שלפני, טוב, אלו אני לא יודע כבר עשינו. יש ניגון נפלא שקשור ליום כיפור, והוא לא בתפילה של יום כיפור, למרות שיש כאלה שאומרים את שיר הכבוד בליל יום הכיפורים. בחב"ד לא נוהגים להגיד את שיר הכבוד, אבל יש לו סיפור שקשור עם יום כיפור. הניגון הזה... אני אנסה לך לשיר אותו. היה יהודי אחד שאסף כסף כל השנה כדי לקנות אתרוג. הוא אסף סכום יפה של כסף והיה לו כבר... היה לו כבר בדמיון שלו את האתרוג היפה המהודר שהוא מצליח לקנות, ובדרך לשוק לקנות את האתרוג הוא שומע קול בכי. מישהו מאוד בוכה, הוא מברר מה קורה, מתברר שהיה יהודי אחד שהיה חייב כסף לפריץ, והוא לא יכל לשלם, אז הפריץ זרק אותו לבור. זה הפריצים של אז, בעלי האחוזות, היה להם כוח לעשות כל מה שבא להם, כל מה שרוצים, הם היו מעל החוק, החוק היה בידיים שלהם. ואותו יהודי הוא זורק אותו לבור כי הוא חייב לו כסף, וכמובן שבבור היהודי לא מצליח לאסוף את הסכום, והוא נפטר שם בבור, אפילו לקבור אותו, הפריץ לא מסכים עד שישלמו לו את החוב. והוא שומע את הבכי והיללות, ונותן את כל הכסף כדי לפדות את אותו יהודי שהביא אותו לקבורה. בלילה מופיע לו בחלומו היהודי שנפטר. הוא אומר לו, עשית לי טובה מאוד גדולה, אז תדע לך שיש לי קשרים פה למעלה, הוא היה כנראה צדיק נסתר. תבקש, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בתור פרס? אז הוא חושב וחושב, והוא מבקש בקשה מיוחדת. הוא אומר, אני רוצה להרגיש איך זה יום כיפור שם למעלה. איך זה יום כיפור אצל המלאכים. אנחנו נדבר על זה אחרי סוכות עוד פעם, לכבוד שבת בראשית, על העניין של ירידת הנשמה לגוף. על התהליך שהנשמה שהייתה למעלה, בעצם השפה של הנשמה זה ניגון. וכשהייתה למעלה עם הלכה שרץ, היא דיברה בניגון, אבל כשפה בעולם הזה היא שכחה את זה קצת. אז אותו יהודי מבקש, רוצה להרגיש איך זה יום כיפור עם המלאכים.
אומר לו, קיבלת. אז אותו יהודי מתכונן, מגיע לבית הכנסת, אולי מגיע גם מוקדם, לובש את הטלית, יושב ומחכה שמשהו, משהו יקרה. הולך להיות איזה חוויה מיוחדת ביום כיפור הזה, הוא הבטיחו לו פרס. כלומר, הבטיחו לו מתנה, משהו מיוחד. והוא יושב ומחכה, ובזמן שהוא מחכה, הוא מפזם לעצמו איזה ניגון, והוא מחכה, מחכה שיקרה, שתחילו כבר תפילת זכה, כל נדרי, שיקרה משהו. והוא שר לעצמו, ופתאום דופקים לו על הכתף, מה קרה? אז אומר לו הגבאי של הבית כנסת, אומר, רב ייד, אתה לא רעב, אתה לא צמא? למה לא הלכת הביתה? כולם כבר מזמן הלכו הביתה. רק אתה יושב כאן מסביב לבימה ורוקד ושר ורוקד ושר. זה מה שהוא קיבל. לטעום איך זה יום כיפור אצל המלאכים. הוא קיבל את הניגון הנפלא שנקרא ענים זמירות, שהרבי לימד וסיפר את הסיפור. האמת היא שהרבי סיפר רק את החצי השני, שמצאו את אותו יהודי שר ורוקד בבית הכנסת, ושכח ללכת לאכול ולשתות, כי היה לו את הניגון הזה, הוא קיבל אותו בתור פרס. אומרים ש יוסי דונין, לא יוסי דונין, רובן דונין, הטרקטוריסט של הרבי, ככה קראו לו, היה לו חיבה מיוחדת, אז הרבי הצליח להוציא מהרבי את החצי הראשון של הסיפור. של מי היה? אנחנו לא יודעים. מי היה החסיד? ואיפה הרבי יודע? אם זה היה הוא עצמו ומי הכין את הניגון? אבל זה ניגון כל כך נפלא. ענים זמירות
ניגון שהרבי לימד. טעם נפלא של יום כיפור אצל המלאכים. אוקיי, אז אנחנו לא נמריא לעולמות אחרים לפני תפילת יום כיפור ונחזור אחרי. בואו ננסה לעבור על מה שקורה ביום כיפור עצמו. אפשר לסדר את הניגונים של ליל יום כיפור בתור 10 ניגונים, כמו שעושים תיקון הכללית בברסלב, מסודר לפי 10 ספירות. אז יש 10 שירים ששרים אצל האשכנזי, בכל אופן, בליל יום כיפור. הראשון מביניהם זה כל נדרי. עכשיו, כשהרב גינזבורג סידר את זה, אני יכולה לשלוח אחר כך בקבוצה, או מי שתבקש ממני, אני אשלח לה גם כן, או שדינה יכולה לעשות לנו את זה פה, אם דינה איתנו. כי שלחתי לה את זה כבר. העשרה ניגונים שכנגד 10 ספירות. עכשיו, מעניין שבעשרה ניגונים, החטא הכי מרגש בליל יום הכיפורים זה כל נדרי, וזה כנגד הכתר, המדרגה הכי גבוהה. עוד לפני התפילה. מאיפה הניגון הנפלא הזה? כיוון שאני לא חזן, אני לא כל כך זוכר את הניגון, תכף ננסה לפחות חלק ממנו לנגן איתכן. מאיפה הניגון הזה? לא יודעים. לא יודעים. יודעים שהוא עתיק, לא יודעים את המקור שלו. האגדה מספרת שהניגון הגיע מהנוסים בספרד, או לא רק הנוסים, גם אלה שמסרו את נפשם בספרד ובידי האינקוויזיציה, ולפני שהם מסרו את נפשם, הם שרו עלינו לשבח על אדון הכל עם הניגון הזה. ככה האגדה אומרת. והיא ספגה הרבה הרבה עומק של רגש של יהודים מכל כך הרבה דורות. בואו ננסה. משהו כזה, זה עיקר המנגינה, ישר לטעם, או גם נגן. מאיפה המנגינה הזאת של הקדיש, של ימים נוראים. אולי זה מהמהר"ל, מהסקרבה ומהניגונים הקדושים, לא יודעת. בכל אופן, אנחנו התחלנו את המסע שלנו עם כל נדרי שהוא כנגד הספירה של כתר. זה עוד מעל, מעל הכל. ואז מתחילים הפיוטים הנוספים, 10 פיוטים. יש לנו 10 ספירות חוכמה, בינה ודעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אז כנגד חוכמה, יש ניגון שנקרא הפיוט שמופיע במחזור. אם תפתחו מחזור, האמת מאוד מומלץ, שיקחו לכם מחזור, תחזיקו את זה ביד. לא הכנתי דפים לשתף איתכם את המילים, אבל תזכרו את הניגון וביום כיפור אתם תלכו עם זה. אז הניגון ונסלח לכל הדת בני ישראל מגיע מיד אחרי הטקס של להתיר את כל הנדרים. והוא חוזר 3 פעמים, ונסלח לכל הדת בני ישראל, ונסלח לכל הדת בני ישראל, ונסלח לכל עדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם, כי לכל העם בשגגה. עכשיו, כשחוזרים על משהו 3 פעמים, במיוחד בניגון, אי אפשר לחזור אותו דבר. אם אתה חוזר אותו דבר, זה משעמם. אם נגיד את אותו דבר, פעם נוספת, זה יהיה משעמם.
אם אני אגיד את אותו דבר פעם נוספת, אני חייבת לשנות, כן? אז תקשיבו מה שעשה החזן בלובביץ', הרבי יחיאל הלפרין, הוא היה חזן בלובביץ', אצל כנראה האדמו"ר הרש"ב, אולי גם המהר"ש, שלפניו, וכך הוא ישר את זה. ונסלח לכל אדם בני ישראל ולגר אגב בתוך כי לכל עם בשגגה ונסלח לכל כנגד חוכמה בסדר של הניגונים בליל יום כיפור. אחר כך מגיע אחד הניגונים הכי יפים, הפיוטים הכי יפים. יעלה תחנוננו ערב, ויבוא שבתנו מבוקר, ויראה, ויותר הערי נתנו עד בוקר, אני חושבת, עד ערב. אם אני אשאיר את זה אולי נזכור. זה הולך בסדר הפוך, מטף לאלף. מקווה שלא שומעים את האופנוע שבחוץ שעושה פה רעש. מטף לאלף. אני חשבתי המון שנים שהניגון הוא של רבי אהרון חריטון, ומתברר שכנראה שלא, אבל הוא ניגון מאוד מאוד יפה, של אחד מהמלחינים הגדולים בעולם החסידי.
ניגון יעלה אחד הפיוטים היפהפיים של ליל יום כיפור. אמרנו שזה כנגד בינה. בינה זה אימא, מלא רגש. בינה ליבה, ובה הלב מבין. אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל מעבד בו. אולי זה יעזור להחזיר לי את הקול שלי, נראה. הלוואי. אוקיי, אז אנחנו הגענו עכשיו לתפארת. תפארת זה רחמים. לא, הגענו לדעת, חוכמה בינה בדעת. אז בדעת בעצם יש את דרכך אלוקינו שכבר עשינו. בוא נעשה את זה עוד פעם. דרכך אלוקינו. אבל מה שלא אמרתי לפני זה, כי רק פתחנו איתו, הניגון הזה גם לימד הרבי מלובביץ', וכשהוא לימד את הניגון, הוא אמר, יש לו שני חלקים. החלק הראשון הוא החלק החשוב. שדרכך אלוקינו להעריך הפך לרעים ולטובים, והיא תהילתך. החלק השני פחות חשוב, צריך להגיד אותו פעם וזהו, לצאת ידי חובה. למענך אלוקינו עשה ולא לנו, ראה עמידתנו דלים וריקים. הרבי לא רצה שאנחנו נדגיש את הדלים וריקים, שאנחנו מתחננים על נפשנו, כי אנחנו להפך, בגלל שאתה כזה נחמד וכזה רחמן וכזה אוהב אותנו כל כך, אז... אין דרכך אלוקינו, מעריך אפיך להרעים ולטוב עם ביתי לדרך. דרכך אלוקינו, מעריך אפיך להרעים ולטוב עם ביתי לדרך. למענך אלוקינו עשה חוכמה, בינה ודעת, היה לנו גם כתר עוד לפני. עכשיו אנחנו מגיעים לחסד. בחסד יש לנו פיוט שנקרא סלחנה. החזנים בדרך כלל מחפשים איזה ניגון לשים על זה. הרב גינזבורג בחר לו מנגינה נחמדה. מנגינה שמקשרת אותנו ישר עם שמחת תורה, כי יש, כשמשרים את הניגון הזה מהר, שרים אותו בשמחת תורה, סיסו בשמחו בשמחת תורה. אבל הפעם שרים את זה בתוך התבוננות עמוק, מלא תוכן, מלא רגש. סלחנה. אני לא זוכרת את המילים של הפיוט, אני נגן את המנגינה. האמת היא שיש לי פה, נראות לי אחת חוויות, היא מתכופפת, זה בסדר. סלחנה אשמות ופשעי לאומך. לעוון בניך בא לאחרי זה עמך. סלחנה גאולם ויחיו ממקור אימך. לעוון וגלך עשה ותנחם כנועמך. פיוטים מאוד יפים, גם מבחינת לשונית וגם מבחינת התוכן, יפהפיים. רק אני צריכה לזכור איך המנגינה הולכת, בעזרת השם. חלק אחד שכחתי, לא נורא. טעמנו ממנו, יהיה מספיק לעכשיו. אנחנו עוברים לגבורה. גבורה שלנו אומנם כן יצר סוכן בנו,
גם כן, הפיוטים האלה, אמנם כן יצר סוכן בנו, בח להצדק, רב צדק, ועננו, סלחתי. גאול מרגל וגם פגל ספרו, כלומר לקלקל לסטן את כל הבלגן שהוא מנסה לעשות לנו מה שכתוב בספר. דוד שואג בקול, ייתן כל דברו, סלחתי. הס קטגור וכך סנגור מקומו, והיא השם למשען לו למען נועמו, סלחתי. זכות אזרח וגם יפרח לשושנה, אוקיי, שושנה. חטא העבר וכל הגבר ממעונה, סלחתי. את החטא של סלחתי אתם יכולות לזכור תמיד ולהגיד. הניגון ששרים עליו הוא ניגון מאוד נחמד. אני הולכת להוריד לזה קצת שאני אוכל לשיר אותו, כי היום הקול שלי הלך לאיבוד. זאת אופציה אחת עם איזה מנגינה לשיר. לכל אחד מהפיוטים האלה אפשר לשיר כל כך הרבה מנגינות אחרות, אבל זה אחד הדברים הנפוצים. עכשיו מגיע ניגון מאוד מאוד מפורסם. למה הוא כל כך מפורסם? נחזור הביתה. הניגון הזה מאוד מפורסם כי הוא הגיע מהעיר ניקולאייב, כתב אותו אחד האחים חריטונוב. בדיוק השבוע היה ויכוח גדול בין המוזיקאים, מי כתב את הניגון, האם זה אהרון חריטונוב או האח שלו שלום חריטונוב. עד עכשיו חשבתי שזה היה שלום חריטונוב, אבל הטוענים, הידענים שלו, שזה כנראה דווקא רבי אהרון שכתב את זה. התווכחתי עד שענה לי אחד, אמר שהוא הנכד שלו. והסבא שלו אמר, אז כנראה שזה לא שלום מחריטונוב לאהרון חריטונוב, אבל בכל מקרה זה אחד הניגונים הכי יפים שיש. מאיפה הוא מוכר לכולם? הניגון הזה התפרסם מאוד, כי הגיע אחד מהעיר ניקולאייב, האחים חריטונוב היו מהעיר ניקולאייב, היה שם מלא ניגונים עם הרבה רגש, הרבה תוכן. ואותו יהודי שהגיע מניקולאייב, קראו לו אמנואל הרוסי,
הוא הגיע ארצה בזמן של מאורעות תרפ"ט, הוא היה פה בארץ כנראה, אולי גם מאורעות של לפני זה כבר. ונולד לו בדיוק בן, והוא כתב לו שיר ערש לבן שלו, ואז הוסיף בזה את המילים שקשורות עם המאורעות. וכשהיה צריך שיר ערש בהצגה שלו בתיאטרון המטאטא, או שקראו לו אז, אז הוא לקח את הניגון הזה, וכך התפרסם הניגון בכל קצוות ישראל. אבל הוא ניגון חב"ד, נכתב בלי מילים, מישהו שם עליו את המילים של קינא כחומר, וזה כל כך מתאים. הפיוט הזה מדבר על כך שאנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא עושה איתנו מה שהוא רוצה, והמשלים כל כך יפים. קינא כחומר ביד היוצר, ברצותו מרחיב, ברצותו מקצר. כן אנחנו בידך חסד נוצר, לברית הבט, ואל תפן ליצר. קינא כאבן ביד המסתת, ברצותו אוחז וברצותו מחטט. כן, אנחנו בידך מחיה וממוטט, לברית הבט ועל תפן ליצר. יש שם עוד כמה משלים, תסתכלו במחזור, אתם יכולות לשיר איתי, אבל עם מיקרופון סגור. הפייטנים שלנו ידעו עברית טוב, והיה להם לשון כל כך פיוטית וכל כך הרבה ותוכן ורגש, מדהים. גם פיוט נפלא וגם ניגון נפלא. טוב, אני לא מצליחה לקרוא את ההודעות תוך כדי, נצטרך לחכות עד הסוף או שתגידו לי אחר כך בקול. אז אנחנו הגענו לתפארת, באמת הוא היה ניגון מפואר כנגד תפארת. עכשיו מגיעות שתי ספירות שנקראות נצח והוד, שזה כמו שתי רגליים, אפשר ללכת בזכותם, אפשר להתקדם, או שזה חלק כמו הגב של הגוף. כנגד זה עכשיו מגיע פיוט שיש לו שתי מנגינות בחב"ד, שתי מנגינות שהרבי לימד. והפיוט היפה הזה הוא כי אנו עמך ואתה אלוקינו, אנו בניך ואתה אבינו, אנו רעייתך ואתה דודינו. איפה המילים? רגע, יש כל כך הרבה מילים יפות גם פה. אנו נחלתך ואתה גורלנו, אנו קהליך ואתה חלקנו, אנו צונך ואתה רואינו.
כל כך הרבה משלים של מה, כי בעצם יום כיפור זה זמן שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא בכזאת אהבה, בכזאת קרבה, בכל כך הרבה התאחדות והתייחדות יחד עם הקדוש ברוך הוא. אז יש שני ניגונים שהרבי לימד. הניגון האחד הוא ניגון מאוד פשוט. אם הייתי מנגנת לכם רק את המנגינה, הייתם אומרים, אה, זה בכלל לא מעניין, זה ניגון משעמם. אני אוכל להגזים ולנגן את זה כמו ילד קטן. כלום, נכון? הניגון לא אומר כלום. הפלא הוא שהניגון הזה, שכל כך פשוט, אומר המון, המון, המון. כשהרבי לימד אותו, אני חושבת שהוא אמר שמצאו חצי זקן, מפזם את זה לעצמו ביום כיפור, מתוך דבקות נפלאה. כשבן אדם מחובר עם הבפנים שלו, והוא לא שם לב למה שבחוץ, קוראים לזה בחסידות עצמי. כשמישהו מתחבר עם העצמיות שלו, עם העצמות שלו, מה שבפנים, לא אכפת לו מה אומרים, מה חושבים, הוא לא צריך לשנות את דעתו בגלל האופנה, הוא הולך עם שלו. הניגון הזה הוא כזה. בזמנים אחרים הרב גינזבורג אמר שהוא כנגד חוכמה, כי יש לו נקודה של חוכמה, יש לו איזשהו רעיון והוא מסתובב מסביבו, מאוד מאוד נוקליר מה שנקרא, מאוד עם עצמו הרעיון הזה, והוא חוזר עליו שוב ושוב ושוב. כי אנו עמך ואתה צריכה להעיז ולחתוך ולגמור, כי הניגון הזה אפשר להשיך אותו שוב ושוב, וזה לא משעמם, וזה לא נמאס לחזור לאותו דבר שוב ושוב, כי יש לו אמירה כל כך, כל כך עמוקה. אז זה כנגד הברקה של נקודה של חוכמה, ופה שמנו את זה כנגד נצח, וכנגד הוד, שהוד קשור עם בינה, באמת הוד קשור עם השמחה של האישה, קשור עם אימא, חוכמה כנגד אבא, בינה כנגד אימא. אז אי הוא בנצח ואי היא בהוד, נכון? הנצח זה הזכרי וההוד זה הנקבה. אז אי היא בהוד. אז הניגון שכנגד הוד הוא הרבה יותר פתוח, הרבה יותר שמח, כמו שהאימא לוקחת את הנקודה של החוכמה שאבא נותן ומפתחת את זה לתינוק שלם. אז הניגון הזה הרבה יותר עליז, וזה אחד הניגונים האהובים עליי. הבעיה שלי הכי גדולה ביום כיפור זה שמפסיקים לשיר אותו. אני רוצה שישיר אותו עוד ועוד. כל הערב, אבל מה לעשות שצריך להמשיך גם הלאה בתפילה? מוזמנות להצטרף כל אחת בביתה.
כפי שאמרת, זה גם דיגון שקשה לגמור אותו. כנגד בינה, בינה זה עגול, אבל פה הוא ממוקם בהוד. עכשיו אנחנו מגיעים ליסוד, יסוד זה התקשרות. יש את הניגון המפורסם של רחמנא דאני. כשהרבי לימד אותו, הוא אמר להתחיל אותו עם תחנונים, להתחנן. רחמנא דאני לעני יעננה. הרחמן שעונה לעניים, תענה לנו. הרחמן שעונה לשבורי הלב, תענה לנו. רחמנא דאני לטבירי ליבה. אמרנו שאין יותר שלם מלב שבור. כשהרבי מקוצק אמר. ולכל אחד מהיכלות בשמיים צריך לדעת מה המפתח כדי לפתוח אותו, אבל יש גרזן שפותח את כל השערים וכל המנעולים, כך אמר הבעל שם טוב. וזה הלב השבור, זה הבכי, או הניגון, לפי דבריהם של אדמו"רים אחרים, מבוסס על דברי הבעל שם טוב. אז יש לנו עכשיו רחמנא דאני. מאוד חשוב לציין שזה קשור לנו עם מה שקרה שלשום. שלשום היה ו' תשרי. ו' תשרי זה יום פטירתה של הרבנית חנה, אימא של הרבי מלובביץ'. ואת הניגון הזה כתב האבא שלה. האבא של הרבנית חנה קראו לו מאיר שלמה ינובסקי, מאיר שלמה הלוי ינובסקי. הוא היה רב בעיר ניקולאייב, גם הוא מניקולאייב. והוא כתב את הניגון הנפלא הזה. אז אנחנו נתחיל אותו לאט, נלך איתו יותר ויותר מהר. בסוף אפשר ממש לקום ולרקוד אותו, אתם יכולות בבית לעמוד ולרקוד. חבל שאני לא רואה, תפתחו מצלמות, אני אראה. תדעו שאת המצלמות לא רואים אחר כך בהקלטה. אתם יכולות לפתוח מצלמות, אפשר לראות אתכם. אני יכולה לראות את הפנים של הנשים היפות שאיתנו פה. רחמנא דאני. הגענו ליסוד, עכשיו אנחנו מגיעים לאחרון חביב, שזה המלכות. אנחנו נוסיף עוד כמה ניגונים אחר כך. במלכות, שזה הסוף של התפילה בליל יום כיפור,
שרים מה הכי מתאים? אבינו מלכנו, במנגינה של אדמור הזקן בעל התניא, יותר מ-250 שנה לניגון הזה. כדי לדבר על אבינו מלכנו, להבין, קודם כל להבין את העומק של המושג של גם אבינו וגם מלכנו, שהם מוסיפים גם שיש גם דודינו, בעיקר ביום כיפור, גם אבינו וגם מלכנו, הדואליות הזאת, שגם אנחנו מתוך אהבה עובדים אותו וגם מתוך יראה, ואנחנו מתקשרים אליו כזה עומק, מי שיכול לדבר על המלך בצורה כזו, זה רק מי שבאמת מבין את המלך, זה אדמור הזקן, בעל התניא. אבינו מלכנו של אדמור הזקן בעל התניא. אני שוב מתנצלת שאני כל כך צרודה היום, מה לעשות, אבל אני אשאר לכם בכל זאת כדי שתשמעו איך המילים הולכות על זה. זה סדר של ליל יום כיפור, זה בעצם מה שעושים בליל יום כיפור, כל הפיוטים היפיפיים האלה. בואו נוסיף לזה עוד משהו, לקראת סוף יום כיפור. בעזרת השם אנחנו נעשה מפגש בשבוע הבא גם כן, אבל זה לא יכול להיות ביום רביעי, כי זה מוצאי חג. לא, ביום רביעי זה לא מוצאי חג, זה מוצאי חג בחוץ לארץ. יש לנו כמה אנשים מחוץ לארץ. אצלם זה עדיין יום טוב שני של גלויות, כלומר אצלם זה צהריים, יום רביעי. בואו נעשה את זה יום חמישי שבוע הבא. שלישי אי אפשר, רביעי אי אפשר, נעשה חמישי. מי שתוכל תיכנס, נעשה שמחת בית השואבה, אז נדבר על ניגונים של סוכות ושמחת תורה. אז אנחנו עוד לא ניגע בהם עכשיו, אולי רק בטיפה. במילא אין לנו המון זמן. בואו נעשה שני ניגונים שעדיין קשורים עם יום כיפור וקצת עם סוכות. אחד מהם זה מרש נפוליון. בסוף
יום כיפור בחב"ד נוהגים לשיר את מרש נפוליאון, והסיפור שלו הוא אצלנו ניצחון. נפוליאון רצה לשלוט על כל העולם, היו אדמו"רים שהיו בעד זה שהוא ינצח, והיו אדמו"רים אחרים שאמרו של מה פתאום, נפוליאון ינצח, יהיה מצב טוב בגשמיות ליהודים, אבל ברוחניות יהיה קטסטרופה, יהיה ממש סכנה ליהודים. עדיף שהצאר ימשיך למלוך, והיה ויכוח בין האדמו"רים. אחד מהם היה רבי מצ'רנובל, אני לא יודע אם זה הנחום מצ'רנובל או לא זוכרת מה היה שמו, והשני היה אדמו"ר הזקן בעל התניא. ואיכשהו הם קיבלו מלמעלה מסר שמי שיתקע ראשון בראש השנה, דעתו תתקבל. אז הרבי מצ'רנובל קם מאוד מוקדם, והתפלל ותיקין, התפלל מוקדם, ולקח את השופר לתקוע, ואמרו לו, אדמו"ר הזקן התקדים אותך. אדמו"ר הזקן קם בבוקר, אמר ברכות השחר, תקע בשופר. אז הוא הקדים אותו. עכשיו, אדמו"ר הזקן גם ניצח נפוליאון בעוד דרך. החסידים הביאו לו את המרש של נפוליאון. ברגע שהוא לקח לו את המרש, לקח לו את הכוח, ואצלנו ניצחון. אז אנחנו במוצאי יום כיפור שרים את זה, אצלנו ניצחון. אנחנו יצאנו אחרי יום הדין ואחרי יום כיפור עם זר של עלי דפנה, זה הלולב בסוכות, אצלנו הניצחון. נפוליאון, אצלנו הניצחון. בוא נשאר עוד ניגון אחד, כתיבה וחתימה טובה, שבאמת שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו גמר חתימה טובה ותהיה שנה מתוקה ונפלאה. כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. כתיבה וחתימה טובה לשנה חתימה לכולן, קרה חתימה טובה לכולן.